שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על טיפול מאוד מאוד מעניין באקנה שנקרא פוטותרפיה או כחול. אנחנו כבר יודעים מהי אקנה. אקנה מתבססת על חיידק שנקרא בשם הנחמד פי אקנס או פרופיוני בקטריום אקנס. החיידק הזה נמצא בבלוטות החלב. ובגיל מסוים או במצב הורמונלי מסוים, בגלל הגדילה של בלוטת החלב, החיידק הזה מתרבה בפנים וגורם להתחלת תהליך דלקתי, ודלקת היא הניסיון של הגוף להרוג את אותם חיידקים. וכשיש לנו דלקת, יש לנו את הפצעים האדומים, הדלקתיים, הנפוחים, האופיינים לפצעי בגרות. הטיפול הפוטותרפי, טיפול בעזרת אור, באלף, מתבסס על זה שהחיידק הזה המיוחד של האקנה מייצר כמות גדולה של חומר שהוא רגיש לאור. חומר הזה קוראים פורפירינים, ומתברר שאם חושפים את הפנים, את האזור עם האקנה, לאור חזק, באורך גל מאוד מסוים של 420 ננומטר, שזה אור כחול, נוצרת ריאקציה כימית בתוך החיידק שהורגת את החיידק. והטיפול הזה הוא לגמרי בטוח, מפני שאנחנו מפעילים אור שהוא לא מסוכן. זה אור שאין בו UV, אין בו את הקרניים המזיקות של האור, ולכן הוא בטוח ופועל רק על אותם החיידקים של האקנה. פעילות שנייה של האור הזה, שהיא חשובה אולי לא פחות מהרג החיידקים, היא הפחתה של הדלקת. נמצא שהאור הזה באופן ישיר, בלי קשר לפעולה לחיידקים, מפחית את הדלקת. זאת אומרת, מפחית את האודם, את התגובה של הגוף, ועל ידי זה מפחית את אותם הפצעים הכואבים, את המספר שלהם, ויותר מהותי מונע הופעה של פצעים חדשים. שימוש חשוב נוסף של הפוטותרפיה, שהוכח בשנים האחרונות, הוא דווקא באנשים עם אקנה בינונית וקשה שמקבלים טיפול ברוע קוטן. הטיפול ברוע קוטן באנשים עם אקנה הקשה יכול להביא לפעמים להחמרות, החמרות של האקנה בזמן הטיפול. ונמצא שעל ידי תוספת של פוטותרפיה במקביל לחודשיים הראשונים של הטיפול ברוע קוטן, אפשר להביא להפחתה מהותית ואפילו העלמות של הסיכון הזה של ההחמרות של האקנה, דבר אחד. ודבר שני, להביא להטבה מהירה הרבה יותר של הפצעים, בגלל ההשפעה מהירה של הפוטותרפיה על הדלקת. ומהניסיון האישי שלי, אפשר להצליח מאוד בטיפול באקנה בינונית וקשה במינונים קטנים יחסית של רוע קוטן בשילוב עם הפוטותרפיה, ועל ידי זה להביא גם לתוצאות הרבה יותר פתוחות מבחינת תופעות לוואי, גם להטבה הרבה יותר מהירה. איך הטיפול הזה מתבצע? הטיפול מתבצע במרפאת הרופא, משך כל טיפול כ-20 דקות, בדרך כלל פעם בשבוע ל-8 שבועות, ואינו מלווה בשום כאב, אודם או כוויות כלשהם. דברים שנעשו, יש סיכויים טובים ברוב האנשים להפחית ב-60, 70 ו-80 אחוז את מספר הפצעים בסוף הטיפול. כמובן שהטיפול הזה מגיע עם הדרכה מלאה לשימוש סבון מתאים, למריחות שמשחות קלות, והתוכנית הזאת ביחד יכולה להביא להטבה מהותית במקרים של אקנה קלה בינונית, תוך כדי תקופה יחסית לא ארוכה של מספר שבועות. שלום ולהתראות.